אינפורמטיבי עם דוקטור יגאל גליקסמן בכל יום ג' בשעה 11 בבוקר ברדיו החיים הטובים. צהריים טובים לכם, מאזינות ומאזינים יקרים. כאן שוב דוקטור יגאל גליקסמן. אני מורשה מטעם משרד הבריאות, הביטחון והחינוך. אני מומחה לפסיכותרפיה קוגניטיבית התנהגותית, לביופידבק, נוירופידבק, יצירה והבאה, טיפול זוגי, משפחתי וגישור. יש לי ניסיון רב ועשיר ומגוון בטיפול בילדים, בנוער ובמבוגרים, עם מגוון רב של בעיות רפואיות או פסיכולוגיות וקשיי תפקוד שונים. בעבר ניהלתי יחידות לטיפול קוגניטיבי התנהגותי בבתי החולים מאיר, בלינסון ומרפאת החרדה של בית חולים שלוותה. כיום אני עובד במרפאה להעצמה גופנית של המחלקה לנוירולוגיה בבית החולים איכילוב בתל אביב. כמו כן, יש לי קליניקה פרטית בהוד השרון. היום זה השידור האחרון שלי בסדרת עשרת השידורים, והנושא יהיה טריכוטילומניה, פירושו תלישת שיער. מה זה? מהי המשמעות של זה? ודרכים שונות לטיפול. אגב, ניתן לקרוא מאמר שכתבתי בנושא זה, תוך כדי הקשה בגוגל דוקטור יגאל גליקסמן, ולראות שם ברשימת המאמרים את המאמר שכתבתי בנושא הזה. אבל קצת לפני זה, מהי המשמעות הפסיכולוגית של השיער שלנו? האם חשבנו על זה פעם? אנחנו יודעים שבסך הכל שיער הראש והגוף זה למעשה מרכז בקרה כלשהו, שהוא נותן את כל ההוראות לפעולה. הוא אחראי על כל מה שקורה לאדם, על הראש, מחשבותיו, רעיונותיו, אפילו רגשותיו. הימצאותו של השיער על ראשו של האדם, במקום הגבוה ביותר, וקרוב קרוב ליותר לאזור הבקרה, מידע שיש לו תפקיד חשוב מאוד. ידוע למשל שבשורה קשה ופתאומית עלולה להביא להלבנת שיער באופן מהיר. כך פועלות האמוציות של הפחד והאמוציות השליליות הנוספות. ידוע גם שכוח ועוצמה קשורים לפחד. אפילו ציפורים פורסות כנפיים ברגעי סכנה. אצל חיות הפרווה סומרת מפחד. אפילו אצל הדגים מוכר הדג אבו נפחה, כן, ברגע שהוא נתקל באיזה גירוי מאיים כלשהו, הוא מתנפח. וכמו שאמרתי, הפרוות של אותם חיות מתרוממות וסומרות בעת סכנה. וזאת על מנת כדי להפעין או להפגין כוח בסיטואציות מסוימות. אנשים שונים משקיעים זמן מחשבה בשיער ראשם. שערו של הגבר שונה משערה של האישה. שערה של האישה, למשל, הוא עגול יותר. הוא מסמל רצון לקבל. שערו של הגבר הוא ישר יותר. הוא מסמל יותר רצון להשפיע. ידוע גם שהשיער הוא סמל החירות. בתקופת ההיפים, ילדי הפרחים, השיער הפרוע הביא את הצורך של האדם בחירות. לעומת זאת, שערם המגולח או המקוצץ של חיילים בצבא מסמל את היעדרות החירות, כי בצבא נדרשים הטירונים לקצץ את שערם, ועל ידי אקט סמלי זה נגזלת מהם למעשה החירות הקודמת, והם הופכים להיות בשירות העם והמולדת. גם בזן, בבודיזם, מקובל לגלח את ראשיהם של הנזירים. בכך הם עושים זאת מרצונם החופשי כדי לסמל את הוויתור על החיים הרגילים לטובת העבודה הרוחנית. למשל, הצמה. היא מסמלת סדר ומשמעת. כל שערה מונחת במקומה, בשליטה מלאה. עצם קליטה של הצמה מדי בוקר פותחת יום חדש ומאורגן. זה מסמל חירות וחופש, כי הרי לא ניתן לארגן ולסדר אותו בקלות. מדובר גם על שיער שהוא מטולטל או מסולצל, שיש בן איזה היבט מרדני קצת. הוא מסבל בדרך כלל רצון להתמרד כנגד חוקים ונועלים. ולעומת זאת, שיער ארוך וגולש מעיד על צניעות ומשמעות ומשמעת. שיער ישר ומחולק על ידי שביל באמצע מסמל חוכמה. כך שבעצם האדם יכול להחליט
אם ובאיזה צורה הוא יכול לארגן את השיער שלו. ידוע שאנשים יצירתיים יאהבו תסרוקות פרועות ולא שגרתיות. לעומתם, אנשים שקטים ורגילים, שאינם רוצים להתבלט, יעדיפו שיער מסודר על תספורת קלאסית. כך שהשיער הוא באמת, באמת מעין שיקוף, הדרך שבה רוצה הבן אדם להיראות בצורה כזאת או אחרת. אנחנו מכירים גם את המושג הזה שקוראים לו חלקה, כשלוקחים ילדים למירון בגיל 3, ואז בסך הכל מספרים אותם בפעם הראשונה בחייהם, והמושג חלקה זה גזיזת שיער דווקא לצורך החלקה של השיער. כך זה יוצא שאם השיער, כן, היה גדול ופרוע, על ידי החלקה, בהשוואה לעשיו, אנחנו מכינים את הילד למשהו שהוא קרוב יותר ליעקב, אחיו. גזיזת שיער אצל הילד והפיכתו מאיש סעיר, כמו שאמרתי קודם, עשיו, לאיש חלק, יעקב, יש בה כדי לטפל ולסמל את כניסתו של הילד לעולם התורה, עולמו של יעקב. אז זה לגבי שיער, ויש הרבה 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 דוגמאות נוספות מה המשמעות הנוספת של השיער לגבי כל אדם ואדם. ואנחנו יודעים שיש הרבה אנשים בתקופות שונות של ההיסטוריה שנושא השיער היה מאוד משמעותי. אנחנו רואים זאת גם בבתי משפט, במיוחד בחול, כשיש לשופטים ולעורכי הדין את הפאות שלהם, כך שהם מכסים את השיער, יש איזה טקס מסוים, משמעות מסוימת וסטטוס מסוים. אבל נושא השיחה שלנו היום, ואגב, קוראים לזה טריכוטילומניה, ושלא נבלבל, זה לא קשור לכל המניות האחרות, כמו קלפטומניה, פירומניה, נימפומניה, לא. זה לא קשור לזה. כאן אנחנו מדברים במשהו אחר לגמרי, ועל זה אנחנו נדבר מיד. מאז 1963 אני מטפל בין השאר בהפרעות נוירוביולוגיות שונות, וביניהן גם בטריכוטילומניה, גם בחול וגם בארץ. אני אוכל לומר לכם בכנות כי אחת האינדיקציות הטיפוליות שגרמה לי כפסיכותרפיסט לחפש דרכים יצירתיות בתהליך הטיפולי היא הטריכוטילומניה. מבחינת הפירוש, טריך זה שערוך, טילן זה לתלוש. מניה זה סוג של הפרעה. יש אנשים שקראו לזה שיגעון. אני חושב שזה לא נכון לקרוא לזה שיגעון, אלא להצמד יותר במושג הפרעה. הפרעה הזאת זוהתה כבר בשלהי המאה ה-19. היא מקוטלגת ב-DSM, שהוא ספר ההבחנות האמריקאי, כהפרעה על שליטה או על דחף. מה שברור כיום יותר מתמיד, הוא כי להפרעה הזאת ישנם שני היבטים ברורים. אחד זה ההיבט הביולוגי. קיימת סברה כי מדובר במצב של פרי-דיספוזיציה גנטית הפועלת דרך הסרוטונין, שהוא מוליך עצבי, נוירוטרסמיטר, מולקולה העוברת בין תא עצב אחד, נוירון, לתא המטרה שלה, שבמערכת המוחית נמצאת אותה מערכת שדיברתי עליה. הדופמין, שהוא חלק המהווה מעביר עצבי במוח, הוא מערכת העצבים הסימפתטית. וקיים ההיבט השני, וזה ההיבט ההתנהגותי. אז כפי שאמרתי, אני לא חושב שזה נכון להתייחס לאנשים שתולשים שיער כאנשים שסובלים ממחלה מסוימת. מדובר בהפרעה שנובעת מפעילות לא מאוזנת של המנגנון האמור לאזן ולבסט את רמות התגובות האישיות לגירויים בתוך מערכת העצבים המרכזית שלנו. אנשים מורטים שערות במצבים של גירוי יתר, של אי שקט, של מתח, של לחצים, התרגשות, או במצבים של היעדר גירויים, כמו שיעמום וחוסר פעילות. לאור טבעה הקומפולסיבי של ההפרעה, היא מתוארת לעתים קרובות כסוג של הפרעה אימפולסיבית קומפולסיבית,
וכמו הפרעות קומפלסיביות אחרות, גם הטריכוטילומניה מתרחשת מחוץ, אני מדגיש, מחוץ למודעות ההכרתית, ומשמשת כפונקציה להפחתת אותה חרדה. הטענה היא כי תלישת השיער מספקת אפקט רגולטיבי חיצוני שאמור להרגיע את הפרט במצבים של עוררות רגשית. ואני מציין, כל זה נעשה מחוץ למודעות ההכרתית, בניגוד לאנשי הבודיזם והזן, ששם אנחנו רואים שמה שהם עושים, הם עושים את זה מתוך רצונם שלהם. אנחנו יודעים גם שאנשים בתקופות מסוימות, כן, אם אנחנו ניקח לרספרי, אלה אנשים שיש להם רסטות בראש, כן, הם אנשים שהחליטו שהם רוצים להצטרף לאותה קבוצת אנשים שהאמינו בהיילה סלסי, כן, שהיה קיסר אתיופיה. לכן הם לא מסרקים את שערם, הם נמנעים מסירוק השיער, ונוצרות הרסטות. שפכו בזמן האחרון להרבה צעירים במערב, למעין אופנה. זמר הרגעי, ג'יימי קני, בוב מרלי, נדמה לי כן, היה מי שפרסם את התנועה באירופה ובבריטניה, ועד היום יש לה קהל גדול של מאמינים, והרסטות חוגגות. שיער ארוך ואמונה בגדולתו של העוצמה של השיער הארוך, אנחנו רואים אצל ההיפים בשנות ה-60 בארצות הברית, שהם בעצם הטיפו לאהבה ושלום והתנגדו למלחמות, ונתנו לשיער לגדול, שיער ארוך. אנחנו רואים באמריקה בשנות ה-60, שהייתה שקועה במלחמת וייטנאם, צמחה תרבות למשל, שהוציאה את הצעירים לרחובות, רק כדי למחות נגד הדור הקודם, אלה גם הממסדים הפוליטיים השונים, ומתוך זה הם החליטו להצמיח את השיער, כהתנגדות לגיוס למלחמה. ואנחנו יודעים, אם זוכרים את המחזמר שיער, שהיה אחד הביטויים של המחאה הזאת, שהייתה מאוד משמעותית נגד המלחמה בווייטנאם. בבריטניה בסוף שנות ה-60 נולדה שוב תרבות, התרחבות של תרבות של מגולחי הראש, שהתפשטה במהירה, קראו לזה skinheads, לארצות אחרות, ומגלחי השערות או מגלחי הראש היו בתחילת דרכם של שיוך פוליטי מובהק, אלא גם בעלי עמדות לגבי אופנה, תרבות ומוזיקה. מאוחר יותר, אותם אנשים מגולחי השיער לגמרי, טיפחו תסרוקות פנקיסטיות, כמו מויקנים בצבעים עזים, שונים ומוזרים, והם החלו להתפצל לפי שיוכים פוליטיים. הם גם התריסו נגד השיער הארוך של ידי הפרחים. וכך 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 אנחנו רואים בהיסטוריה כל מיני דוגמאות של אנשים שהתעסקו בשיער. וחזרה לבעיה שלנו, אנחנו מדברים ובכן על הפרעה שהיא, כמו שאמרתי, נובעת מפעילות לא מאוזנת ושל מנגנון האמור לאזן או לבסט את הפעילות של התגובות שלנו במערכת העצבים הלא רצונית. אנחנו מדברים פה על סוג של הרגל כפייתי, ואתם יודעים שכל סוג של הרגל, אם הוא נמשך הרבה זמן, כמו עישון, כמו סמים, כמו התמכרויות כאלו ואחרות, בעצם אנחנו מדברים על הפרעה בשליטה על דחפים, ותלישת השיער עצמית שמובילה לאובדן שיער באופן ניכר, בעיקר באזור הקרקפת, הגבות, שיער הפנים, בערווה. לפעמים מדובר כאן בטקס של סלסול השיער לפני ואחרי התלישה. חיכוך השיער בלחיים או בשפתיים. לכן יש חשיבות מאוד גדולה ליכולת ההבחון של המטפל במצב הזה. התמודדות עם מתח פנימי אשר משתחרר לאט לאט עם פעולת התלישה. הרגל שתפס מקום בין ההתנהגויות השונות של האדם והתחבר לתחושה של ההקלה ושחרור, אשר יכולה להביא אותו
לאחר, או להופיע יותר נכון, לאחר התלישה. זה מה שמחזק את עצמו במשך השנים. ואנחנו רואים את זה עוד פעם ועוד פעם, שאנשים, בדרך כלל נשים, יש גם גברים שתולשים, שיער החל מגיל העשרה והלאה, יש תקופות שהם יותר רגועים, ויש תקופות שהם פשוט תולשים ותולשים ותולשים, וכתוצאה מהתלישה הזאת, מתפתחות כל מיני הפרעות אישיות. אצל אחד זה יכול להתבטא בתסכול, השני זה יכול להתבטא בדימוי עצמי לא ברור, בהערכה עצמית, וכמובן בביטחון עצמי נמוך. סוג הטיפול וצורת הטיפול הם מאוד מאוד משתנים, וחשוב מאוד להתאים את צורת הטיפול לבעיה עצמה, לבן אדם עצמו, וכמו שאמרתי בשידורים קודמים, כשבא אליי מטופל ויש לו איזה בעיה כלשהי, אני מתייחס יותר לאדם ופחות לסימפטום עצמו. כי בכל זאת, לכל אדם יכול להיות מצב כזה או אחר, יכולה להיות פגיעה כזאת או אחרת, חשוב איזה פירוש הוא נותן לו. איזה פירוש נותן האדם לאותה הפרעה או פגיעה שישנה לו. וגם פה נתתי דוגמה באחד השידורים, ששני אנשים שברו את כף ידם, מבחינה אורתופדית זה דמה אחד לשני, אולם, והם קיבלו את הטיפול המתאים מבחינה אורתופדית, גיבסו להם את היד, את כף היד, אבל אחד היה במקצועו מתווך, והוא חזרה אחרי ששמו לו את הגבס, חזרה למשרד, והמשיך לטלפן ללקוחות שלו, ועסקים כרגיל. לעומת זאת, השני היה פסנתרן, שבעצם היו לו הרבה חוזים, והוא היה מאוד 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 מתוסכל ומיואש, ועולמו חרב עליו כתוצאה מהעובדה שתקופה מסוימת הוא לא יוכל לנגן. אז אין הדבר דומה מאחד לשני, למרות שמבחינת הסימפטום זה היה אותו דבר. כשאנחנו מתרגלים לתנועה או לתחושת ההנאה הכרוכה במריטת השיער, היד ממשיכה את המשך התהליך של התלישה, והתנועה הזאת הופכת למעשה להרגל. לפעמים גם התנועה המונוטונית ביד, המשחקת בשיער, מאפשרת יותר ריכוז. אנחנו מכירים הרבה מאוד אנשים שבזמן שמכינים שיעורי בית, בזמן שהם קוראים ספר וכולי, או לקראת הכנה לבחינות כאלו ואחרות, או להקשיב אפילו להרצאה, הם בסך הכל מתעסקים בשיער שלהם, על ידי ליטוף, סלסול, מישוש וכדומה. בהמשך, ההרגל הזה תופס מקום בסוג או במגוון התפריט הגדול והעשיר של ההתנהגויות של התולש. הוא מתחבר לתחושה של הקלה ושחרור לאחר מכן. ההרגל הזה מחזק את עצמו במשך השנים. כל תנועה של משחק בשיער מוסיפה ומעמיקה את הרישום במוח של החיבור בין התנועה המסוימת של היד לבין תחושות ההרגעה או הריכוז. והרגל יכול להפוך להתנהגות בלתי נשלטת, שהופכת להיות מדיגה עם גילו ועם גילוי הקרחות הקטנות והגדולות יותר, שמופיעות יותר ויותר עם הזמן. זה יכול לעבור עם הגיל, אבל התברר שהיא בעצם לא עוברת עם הזמן, אלא בדרך כלל מתעצמת. למרבה הצער, אין החלמה ספונטנית מהסיפור הזה של תלישת שיער. הטריכוטילומניה היא סימפטום עקשן מאוד. מעצם תחושת מישוש השערה באצבעות, לעתים יש סוג של טקס, ריטואל, שמלווה במשחק, גלגול קבוצת השיער, כן? אותה נערה שמשחקת בשיער, נהנית. נהנית מאוד מהתחושה שישנה לה באצבעות, בעת גלגול השיער, היא הופכת אותו לפקעת, היא תולשת אותו, לפעמים היא מכניסה אותו לפה, ולועסת,
גירויים תחושתיים ואורליים נמצאים כאן. אי אפשר להתעלם לזה. זאת אומרת, יש כאן איזו חוויה של רגיעה, כן? בזמן הטריכו, אם כן, היא מעין, הופכת למעין הרגל אוטומטי. הרגל מאוד עקשן. זה דומה קצת לכיסוס ציפורניים, או לחיטוט באף, או כמו אישון. לכל אלה נדרשים לצורך טיפול, קודם כל מוטיבציה, ותוכנית אימון כדי להגיע לגמילה. הסבר טוב יותר שתורם לתהליך הטיפול בטריכוטלומניה, הוא הנושא של בעצם המוטיבציה להפסקה. כי תופעת התלישה משולבת לעתים בבעיה אחרת, כמו יכולת להתמודד עם לחץ, עם מתח, עם תסכול. נערה צעירה שחסרים לה מיומנויות, התמודדות, ואני מדבר על נערות, כי יש גם נערים וגברים שסובלים מאותה תופעה, אבל אצלהם זה לא רק תלישת השיער בקרקפת, אלא זה גם תלישה של שערות השפם והזקן, אבל זה בהחלט לא באותה פרופורציה שיש אצל נשים. אז הנערה הזאת, שהיא סובלת מחוסר מיומנויות התמודדות עם לחצים, וכתוצאה מכך היא תולשת את השיער, תתלוש עוד יותר בעמידה מול מצבים חדשים ובמתח. אז תהליך הטיפול בסימפטום מוביל לעתים לחשיפה של מיומנויות שחסרות. את המיומנויות האלה יש צורך ללמד וצורך לרכוש אותם, ובאמצעות זאת לשפר את איכות החיים. בנוסף להיעלמות תופעת התלישה, מומלץ מאוד, אם כך, להמשיך לתרגל את אותן מיומנויות, שבעצם נפתח את הסקילס, את ההרגל השונה ממה שהיה קודם. וכאן יש צורך בעקביות, בהתמדה, ולהמשיך לתרגל כל פעם מחדש. כל יום דורש את התרגולים שלו. מה אם כן דרך הטיפול בתלישת השיער? אז כמו שאמרתי קודם, יש צורך באבחון הפנייה עצמה. אם האבחון נעשה בצורה מדויקת יותר, אבחון המוטיבציה, איך יוצרים מוטיבציה, מתי זה קרה, באיזה מצבים זה קורה, אז קל לנו יותר להתמודד עם זה. כל תלישה נוספת מחזקת את הקשר במוח בין פעולת התלישה לבין ההקלה. מכאן שההרגל הופך להתנהגות אובססיבית, בלתי נשלטת, שמפריעה לתפקוד היומיומי. עבור ילדים מתבגרים, הטריכו מובילה למצוקה והפרעה בתפקוד החברתי, הלימודי ובתחומי החיים הנוספים. היא מובילה בהרבה פעמים להימנעות מפעילויות שונות, אם זה מסיבות, אם זה טיולים, ירידה משמעותית בדימוי, בהערכה ובביטחון העצמי, ובמיוחד תחושה של בדידות, בושה, מבוכה. יש מצב, הוא קצת אירוני בעובדה, שטריכו יכולה לגרום בו זמנית לסיפוק צרכים ביולוגיים מצד אחד, ושל הרס עצמי מצד שני. לדעתי, תפיסת ההפרעה כשיגעון, כמניה, רק מעצימה את התופעה. צעירות לא מעטות משחקות בשיער ומגיעות לתלישות משמעותיות, מדווחות כי אינן יכולות לעצור את התנועה ולהגביר את הדחף ולהתגבר עליו. זה לא הולך ביחד. לבין החלק ההגיוני שהן רוצות באמת להפסיק את התלישה. לכן יש צורך להגדיר בצורה מחודשת את התופעה הזאת, להוריד את הסמנטיקה של מניה כלשהי, ולהתייחס על זה כאל הפרעה התנהגותית, כמו שישנם הפרעות התנהגותיות אחרות. עלינו נזכור גם כי רוב התולשות והתולשים לא סובלים מבעיות נוספות. הם ממשיכים לתפקד בצורה מסביעת רצון, הם ממשיכים לעבוד, הם לומדים, הם חובותיים, אין להם שום בעיות שנראות כלפי חוץ, למרות ש
הם בעצמם יודעים מה יש להם, ומנסים בהרבה מטבים, תלוי בחומרת הבעיה, להכחיש, לשים צעיף, או כובע, או כיפה, או כיסוי אחר, על מנת שלא נראה את אותם קרחות בראש. הטיפול אצל הסובלים מטריכוטילומניה לא יכול להתרחש אם לא יהיה שיתוף פעולה. שיתוף פעולה מלא שלהם. אם מדובר בילדים, אז כמובן שצריך להיות שיתוף פעולה מלא של ההורים. ואחד הדברים שאני ממליץ מאוד להורים, זה בשום אופן לא להעיר, לא לנזוף, אלא יותר לחזק את ההיבטים החיוביים של אותו ילד או ילדה, ומשם להמשיך הלאה. יש כל מיני גישות טיפוליות שהוכחו כאפקטיביות. יש שיטת ארבעת השלבים של דוקטור נתן עזרין מ-1973, שהוא האמין בהפיכת הרגלים. כלומר, יש צורך ללמוד ולתרגל תרגיל נפרד של כל אחד ואחד מהם, ולאחר מכן לבצע אינטגרציה של כל השלבים, של ארבעת השלבים ביחד לרצף אחד. אז מה הם בעצם השלבים על מה הוא מדבר? אז כפי שאמרתי, יש לנו כאן ארבעה שלבים. אחד, זה אימון לפיתוח רגישות ומודעות לאפיזודות המריטה. כלומר, כל המיקוד, כל תשומת הלב, אנחנו מדברים על מיינדפולנס, התלישה עצמה יוצרת מעין רישום בפעילות מוחית. ולכן גם חשוב שאותה תולש, אותה תולשת, אותו תולש, ירשמו ויתעדו את זה בצורה מובנית. למידה ואימון של טכניקות הרפיה שונות, כמו מקרים מסוימים היפנוזה, אני מעדיף יותר היפנוזה עצמית, במגמה להרגיע את מערכת העצבים המרכזית, ומיקוד תשומת הלב במתרחש בגוף. בתהליך זה אני משלב את שיטת הביו-פידבק, בשילוב כמובן הטיפול הקוגניטיבי התנהגותי, שיכול להעלות את רמת האפקטיביות הטיפולית, מאחר והמטופל יכול לראות את הקשר ואת הקורלציה, את רמת המטען בין מחשבותיו, תחושותיו ורגשותיו, לבין הנתונים האובייקטיביים המוצגים באמצעות המכשור על צג המחשב. השלב השלישי הוא למידה ואימון של טכניקות נשימה שרפתית. אם אתם זוכרים, באחד השידורים הקודמים דיברנו על הנשימה בכלל, ודיברנו על העובדה שהנשימה היא למעשה הפונקציה הבלתי רצונית הראשונה שמופיעה כשאנחנו באים לעולם. היא זאת שאנחנו עוזבים אותה, נופחים את נשמתנו ברגע שאנחנו עוזבים את העולם הזה. אז הנשימה הזאת, ברגע שהיא נחשפת לגירוי בלתי צפוי, היא משתבשת. כשהיא משתבשת, למעשה משתבשת אספקת החמצן לגוף. אם אספקת החמצן לגוף משתבשת, אז יש כל מיני תופעות וסימפטומים שמופיעים, שלא ניתן בשום אופן למצוא אותם בבדיקות מעבדה כאלו ואחרות, אלא פשוט הסיבה היא שהנשימה ברצף של זמן אינה נכונה. היא קיימת כמובן, אבל היא אינה נכונה. אז אנחנו מקפידים מאוד על לימוד ואימון של טכניקות נשימה שרפתית כזאת, נשימת בטן, על מנת להגביר את תחושת ההרפיה והמיקוד הפנימי למה שמתרחש בגוף. ושוב, כאן נעשה שוב שילוב של מכשור הביו-פידבק לצורך קבלת משוב כזה או אחר, אם אני מצליח או לא מצליח בתהליך עצמו. השלב הרביעי עליו דיבר עזרין הוא לימוד ואימון של טכניקות קיבוץ והרפיה של שרירים. מה זאת אומרת? קודם דיברנו על הרפיה שנעשה דרך החלק הפיזיולוגי, הנשימה לדוגמה. כאן אנחנו ממשיכים את החלק הפיזיולוגי, וג'ייקובסון טען שאנחנו מזבזים יותר מדי אנרגיה על פעולות של שרירים שאינם קשורים לחלוטין לאותה פעולה שאנחנו מבצעים. לדוגמה, אדם שכותב מכתב,
אם נסתכל עליו, נראה שהוא מפעיל כל מיני שרירים אחרים שאינם קשורים לחלוטין לפעולה הזאת. זאת אומרת, הוא צריך רק לכתוב העת בתוך אצבעותיו, אבל הוא יושב עקום, הכתפיים שלו מורמות, המצח שלו מקובץ, כאילו הוא חושב החזק. לפעמים גם לשון יוצאת החוצה. אגב, אצל ילדים אנחנו נראה את התופעה הזאת של חוסר יכולת לשלוט, או יותר נכון, להפעיל את השרירים הנכונים לביצוע המטרה, נראה אותם בצורה של, בזמן שהם כותבים. אם נשים כמה ניירות קופי מתחת לדף, אנחנו רואים שהם בקלות יגיעו לחמישה, שישה דפים שהם מפעילים ורואים את מה שהם כתבו בדף השישי או שביעי, משום שהם מפעילים כל כך הרבה לחץ. אז ההנחה של דוקטור ג'ייקובסון הייתה להגיע למצב שבו הבן אדם לומד איך להפעיל או לקבץ את הגוף בצורה דיפרנציאלית, ובו בזמן להיות במצב של הרפיה אופטימלית. כלומר, אם אני מפעיל את שרירי היד לצורך כתיבה, אני מקפיד על זה ששאר האזורים בגוף שלי יהיו רפואים. אם ניקח לאנשים מבוגרים, בעת נהיגה למשל. אז בעת נהיגה, כמובן, אנחנו נמצאים במתח, בדריכות וכו' וכו'. אבל אם נבדוק בעצם מה קורה לנו בגוף, אנחנו נראה שהמון שרירים שאינם קשורים לתהליך הנהיגה עצמה, מתוחים, מקובצים. וברגע שהשרירים מקובצים, הם גם מתכווצים כלי הדם. וברגע שכלי הדם מתכווצים, הזרימה האנרגטית שלנו מופרעת. ולכן קשה מאוד להתמודד עם זה. וחשוב מאוד להזכיר לעצמנו מדי פעם להרפות, להרפות ולהרפות. אז לאחר שלמדנו את ארבעת השלבים, יש ליישם את הטכניקות בצורה אינטגרטיבית לתוך מקשה אחת, בהתאם למצב הזה, על מנת להתמודד עם ההרגל של התלישה. וזיין דיבר על תנועה הפוכה. כלומר, אם אנחנו מדברים על אדם, או בואי נאמר נערה שתולשת שיער, או אישה שתולשת שיער, אז בדרך כלל יש תנועה שגרתית של היד שעולה ומגיעה לשערות וממלמלת שם עד שהיא בוחרת את השערה שהיא רוצה לתלוש או את קבוצת השערות, ואז זה מין תהליך שחוזר על עצמו וחוזר על עצמו. כשאנחנו מלמדים את אותו אדם לעשות תנועה הפוכה של היד, במקום אל השערות, מהשערות, כלומר קדימה, ולעשות את התנועה בצורה איטית, ואנחנו מאוד מאוד מלווים את התנועה הזאת בתשומת הלב שלנו. אפשר לשלב את זה עם קיבוץ והרבייה של האגרופים וכו'. אנחנו, וכמובן הנשימה, לא להפסיק אותה, אנחנו רואים שתוך זמן קצר למדנו לעשות את ההפוך על הפוך, ליצור מצב שבו אנחנו משנים את כיוון תנועת היד לכיוון אחר. וזה, בתהליך מצטבר, גורם לכך שאנחנו מפתחים יכולת שליטה רצונית על אותה תנועה שבעצם הייתה לא רצונית, והתוצאה הייתה תלישה של שיער. כמובן שאם אנחנו חוזרים על אותו דבר, ואנחנו מדברים על טיפולים שהם לא ממושכים, סדרה של טיפולים יכולה לנוע בין 10-15 מפגשים, כמובן זה תלוי במטופל עצמו, ברמת המוטיבציה שלו, ביכולת התרגול שלו, אבל תוכנית נכונה נבנית לפי הקצב, קצב הלמידה של אותו אדם, והיכולת שלו להטמיע את אותם תרגולים שהוא למד. וכשאנחנו ממשיכים הלאה עם הכיוון של הזרין, הוא דיבר גם על שליטה על גירויים. כלומר, בתרגיל של פיתוח יכולת שליטה על גירויים שאנחנו נחשפים אליהם, אנחנו מפתחים את היכולת לשלוט יותר טוב על התנועה הזאת של תלישת השיער. השיטה הזאת עוזרת מאוד בפיתוח המודעות לאותם טריגרים שיוצרים בעצם את התהליך של הדחף הזה לתלוש בין התנהגויות אחרות שאינן הרסניות כל כך.
השימוש בנתוני רשימת התיעוד הזה של תהליך הארבעת השלבים שדיברנו עליהם, עוזר בצורה משמעותית להבנת הקשר בין הגירוי לתגובה, ובכך להגיע למצבים של שליטה רצונית באותם דחפים. כמו שאנחנו לומדים לשלוט על הצרכים שלנו, אנחנו לא נמצאים במצב שבעצם הכל בורח לנו, אנחנו שולטים. וכאן זה בדיוק אותו דבר, תהליך של למידה, של פיתוח יכולת שליטה רצונית על פונקציות לא רצוניות, והזכרתי קודם את הנשימה ואחר כך גם את היד עם כיוון התנועה שלה. לצורך קבלת גירויים סנסוריים ישנה נטייה של רבים מהסובלים מטריכו להגיע לאזורים בהם נמצאים קצות העצבים, כמו השיער. משיכת שיער, קריאת חלקי אור, נשיכת לחיים וציפורניים, צביטות, חיתות באף וכדומה, מהווים מעין קבוצה של התנהגויות של בני אדם שכוללות מה? גירויים תחושתיים. מגע וליטוף של השיער. משיכת השיער. תלישת השיער. עיסוק בשיער לאחר תלישתו. הפרדת פקעת השיערות משורש השיער. משחק עם פקעת השיערות לאחר הפרדתה מהשיער. ליטוף לאורך הלחיים והשפתיים עם קבוצת השיער שנתלשה. גירויים חזותיים, אי אפשר להתעלם מהם, זה צפייה בשיער לאחר שתלשתי אותו, זה בדיקת השיער לאחר תלישתו, בדיקת פקעת השיער כשהיא עדיין עם השיערות או לאחר מכן שהופרדו ממנה, בדיקת גודל השיער שנתלש, צבעו, יש נוכחות של דם בקצות בשורשים או לא, ואנחנו עוברים לגירויים אוראליים, כלומר, אנחנו לא עושים, יש חלק שלועס את השיער שנתלש. נשיכת השיער שנתלש, נשיכת הפקעת ובליית השיערות. אז קיימות לדעתי מספר סיבות לעובדה שהסובלים מהפרעת הטריכוטילומניה ימשיכו את תהליך התלישה. כמו, ההתנהגויות האלו תמיד זמינות ונגישות. השיער הוא תמיד בהישג יד, לפחות בשלבים הראשוניים של ההפרעה. האזור ממנו נתלשות השיערות גדוש בקצות עצבים. עובדה המהווה מקור טבעי לגירויים, והעיסוק בשיער יכול להיות מאוד מגרה, מענג למגע. אז לך תדע, אם זה מענג, למה אני עושה את זה? שאלה טובה. ופה אנחנו צריכים לעשות את ההבדלה באינפורמציה שמגיעה מהמטופל עצמו. ההתנהגויות יכולות להתבצע בצורה ספונטנית, ללא חשיבה כלשהי, ולא בצורה מודעת. התלישה מתבצעת כשהאדם נמצא לבדו, לא, בלי שום קשר למשיכת תשומת לב. כפי שציינתי קודם, תלישת השיער מתבצעת במצבים של חוסר גירויים, או במצבים של גירויים עוטפים. כשאדם הסובל מהטריכו נמצא במצב של היעדר גירויים, עצם התלישה גורמת לו לגירויים תחושתיים, מיידיים, באזור שמלא בקצות העצבים, מתחת לאור. הגירוי הזה הוא בעל עוצמה והוא מותנה באזור ממנו נתלשות השערות. הוא יכול להיות עבור חלק מהתושבים גירוי, כמו שאמרתי, נעים, אצל חלק אחר גורם מכאיב. במצב זה של עודף גירויים, יכול אקט התלישה הזה להוות מעין ספוג, שסופג את אי השקט והגירויים הרבים, יוצר מעין חומה, התופסת אותם ומאפשרת מיקוד ויכולת ריכוז טובים יותר במשימה כזאת או אחרת. זה מעניין. תוך כדי העיסוק בתלישה או בתהליך עצמו, אני גם יכול לומר שאני מפתח יכולת קשב וריכוז טובים יותר. כמו מי שיאמר שבזמן שהוא כוסס ציפורניים זה קורה לו, או בזמן שהוא מעשן זה קורה לו. אבל כל הסטטיסטיקות מראות שבעצם הטריכוטילומניה מתרחשת, במיוחד ברגעים בהם יש חוסר גירויים או גירויים עוטפים. כלומר, הרבה יותר מתח,
הרבה יותר לחץ. הצלחה בטיפול בטריכו מותנית לעתים קרובות בשילוב לפעמים של טיפול תרופתי כזה או אחר, משום שמדובר במצבים מסוימים במרכיבים ביולוגיים. ובמקביל לכך, גם הטיפול הקוגניטיבי התנהגותי בשילוב שיטת הביו-פידבק. יש צורך בטיפול הכולל מגוון של התנהגויות ביולוגיות וכלים קוגניטיביים התנהגותיים, ואין כל הצדקה להיצמד לסוג טיפול אחד. תוכנית הטיפול, כפי שציינתי קודם, חייבת להיות מותאמת אישית לכל מטופל. כשמדובר בגיל ההתבגרות, חשוב ביותר לטפל במטופל תוך כדי ראייה והתייחסות מערכתית. כלומר, גם המשפחה וגם המסגרת החינוכית וגם המסגרת החברתית. אני מקווה שהסברתי בצורה פשוטה, לא רציתי להיכנס להגדרות כאלו ואחרות, אבל הנושא של הטיפול בטריכוטילומניה קיים כבר, כמו שאמרתי, מהמאה ה-19. יש הרבה צורות טיפול כאלו ואחרות. אני מצאתי, כמו שאמרתי, מניסיוני מאז 1963, ששילוב נכון לאחר התאמת הטיפול בתוכנית טיפול של טיפול קוגניטיבי התנהגותי, כלומר טיפול שמלמד את הבן אדם איך לפתח יכולת שליטה רצונית על פונקציות לא רצוניות, טיפול שהוא מקבל משוב על מה שקורה לו, כי אין אפשרות לקיים למידה אם אנחנו לא מקבלים משוב כלשהו. כל למידה תלויה במשוב שהיא מקבלת. נהג שנוהג ולוח השעונים של המכונית שלו מקוצר, אין לו שום אינפורמציה, הוא לא יודע כמה דלק יש לו, הוא לא יודע איזה מהירות הוא נוהג, הוא לא יודע אם המנוע מתחמם, הוא לא יודע אם לחץ השמן, אין לו שום אינפורמציה. ולכן קשה מאוד לנהוג ברכב שלא מוסר אינפורמציה. כאן הביו-פידבק נותן לנו אינפורמציה על אותם ערוצים שלהם אנחנו רוצים להתחבר לצורך המטלה שקיבלנו. אם זה החלק הרגשי, אוקיי, אם יש משהו שגורם לנו לעוררות רגשית עודפת, אז אנחנו לומדים איך להוריד את המתח, איך להוריד את העוררות הרגשית הזאת. אם יש איזה משהו שגורם לנו להיות יותר מקובצים, השרירים שלנו מקובצים, אז אנחנו לומדים בסך הכל איך לרפות את אותם שרירים. וקחו בחשבון שכל פעולה כזאת מקבלת את המידע האמין, האובייקטיבי, בזמן אמת, וזה המשוב. אם אני רוצה ללמד מישהו שיש לו יתר לחץ דם, להוריד את לחץ הדם שלו, ותרופות הוא לא יכול לקבל, כי הגוף שלו מגיב לא טוב לתרופות, אז הוא יקבל טכניקה שבאמצעותה הוא לומד איך להרחיב כלי דם, איך לאזן את זרימת הדם ולפסט אותה בגוף, איך לגרום לכך שהטמפרטורה של קצות האצבעות של הידיים שלו תהיה דומה או קרובה כמה שיותר לטמפרטורת חום הגוף. כל הדברים האלה נשמעים קצת הזויים לפעמים, אבל היום, בעידן של היום, הנושא הזה של שליטה רצונית על פונקציות לא רצוניות הוא נושא שבעצם ידוע, מקובל, מתורגל, יש איזה הוכחות מדעיות, משתמשים בזה במרפאות שונות, ציבוריות, משתמשים בזה בבתי חולים, להתמודדות עם כל מיני תופעות, אם הן תופעות פסיכוסומטיות או תופעות של כרוכות בכאב כרוני וכולי. אני זוכר שעבדתי במשרד הביטחון עם קטועי גפיים של משרד הביטחון. כאבי הפנטום למשל, הם כאבים שקשה מאוד להתמודד איתם. הבן אדם אומר, הרגל, כף הרגל כואבת לי, וכף הרגל מזמן איננה. אבל יש עדיין במוח את התדפיס, את המפה של כף הרגל, ולכן צריך להאמין לו, וכל התהליך זה בעצם ללמד אותו להעלות את סף הכאב שלו. את אותו הדבר אנחנו עושים גם בנושא של טריכוטילומניה. אני מלמד את האנשים שסובלים מזה, איך ללמוד פטנטים אם נרצה, טכניקות אם נרצה, שבאמצעותן אנחנו יכולים להתמודד עם הדחפים למרות את השיער,
ועל ידי זה להגיע למצב שהשיער שלנו בעצם נשאר וגדל כמו שצריך. כמו שאמרתי, לפעמים הדחפים האלה הם קשים מאוד, מפני שקשה לנו מאוד להתמודד עם הרגלים, על אחת כמה וכמה עם דחפים שאין לנו כלים להתמודד איתם. אז לסיום, מאזינות ומאזינים יקרים, תודה לכם שהייתם איתי בשידור של היום, שמסכם למעשה את סדרת עשרת השידורים הקודמים שלי. בהזדמנות זאת אני נפרד מכם, בתקווה לשדר עוד סדרה ברדיו החיים הטובים. כמובן שאני אשמח כמובן לקבל את תגובותיכם ישירות לנייד שלי, 054-6670-570, או למייל igal.glixman@gmail.com. אתם יכולים בהחלט להיכנס לאתר שלי של www.glixman.co.il. בהזדמנות זאת אני גם רוצה להודות לרועי, שעזר לי מאוד בכל הקשור לחלק הטכני, ולעדי שבעצם שיפצה אותי לתוך התהליך הזה של השידורים. אז תודה לכם, ואני מאחל לכם רק בריאות ושמחה. ונבקש את שיר הפרידה של שלמה ארצי. תודה לכם, מאזינים ומאזינות יקרים, ונשתמע. זה שיר פרידה, אז בואי רק אמרי שלום. אני אומר תודה, ואת יודעת שחלום סופו להתגשר. אני אומר תודה ואחר כך נושק, כמו חופים שים עוזב. אני עובר שכמו חידות בודות גם אין עינת נורו. אין בי מנוחה, אין בי מנוחה, רוחך שבי גם היא בוכה. כמו חופים שים עוזר אני עובר.